אנחנו עדיין בעניין הזה משוחחים עם אלוף משנה במילואים עורך הדין אשר אלפרין. הוא שימש עד קיץ 2016 בתפקיד הסנגור הצבאי הראשי. שלום לך. טוב. עורך הדין אלפרין, כיהנת כאמור כסנגור הצבאי הראשי כשהפרשה התפוצצה, כמעט לא עסקת בה כי אלור בחר בהגנה משפטית אזרחית, אבל אני מניח שגם אתה עוקב מאז אחרי הפרשה הזו. אתה מופתע מהחלטת הנשיא? הייתה החלטה צפויה מבחינתך? איך אתה רואה את הדברים? בעיניי הייתה החלטה צפויה, הייתה פנייה אחת לרמטכ"ל להקל בעונש, פנייה שנהנתה בחיוב באופן יחסי, עם הקלה מידתית, מתונה, ואני חושב שהנשיא רצה לשדר באותו קו, שמצד אחד יש הקלה שכבר ניתנה על ידי הרמטכ"ל, ומצד שני המסר שהיה רצון להעביר אותו, שהמעשה הזה פוגע בערכים של הצבא, בעיני הנשיא כנראה לא הצדיק הקלה נוספת. אבל נכון להציג את הטיעון הזה כאילו הקלה בעונש הייתה פוגעת במוסר של הצבא, אותה טענה שנשמעה באותו הסבר של הנשיא, בחוסן של הצבא? תראה, אני אומר, בעיניי באופן אישי אני מאמין בעוצמות של הצבא, של החיילים, של האזרחים. אני חושב שלא לצד הזה ולא לצד הזה צריך להיבעל. כלומר, לא לצד שהקלה הייתה משדרת מסר שהיה פוגע בחוסן של הצבא מצד אחד, וגם מצד שני אני לא מאמין שחיילים עכשיו ירצו פחות להתגייס ליחידות קרביות בגלל תחושה שאין מי שמגבה אותם. אני לא נבעל לא מזה ולא מזה, אבל עובדה שזאת ההחלטה. וכסנגור, איזה השפעה אם בכלל יש לדעתך על ההחלטה הזו של נשיא המדינה, על עמידה של אלאור אזריה בפני ועדת השליש בעוד כמה חודשים? האמת היא שאני חושב שאתה יודע, צריך להסתכל לפעמים על הטוב בכל דבר רע. אז הסערה הציבורית היא עדיין פה. מי שחשב שהנושא הזה שבאמת באמת היה בלב המחלוקת הציבורית, עם סערה ציבורית לאורך כל המשפט, מי שחשב שזה נרגע, קיבל היום הוכחה שלו. אני חושב שהביקורת על הנשיא יצאה מכל פרופורציה בדברים מסוימים שנעשו, אבל את זה נשאיר בצד. ובכל מקרה, לגבי השאלה שלך, כן. יש ועדה ששים לב, היא לא, הרבה לא יודעים את זה, היא לא בדיוק ועדת שליש כמו באזרחות, היא יכולה לקצר את העונש אפילו עד כדי מחצית. אוקיי. ואני חושב שהעיסוק הציבורי לא יביא את הנשיא לחון, את אזריה, גם אם תתבצע אליו פנייה שנייה בהקשר לעונש, אבל כן בהחלט יעמיד את הוועדה הצבאית שתדון בעניין של קיצור העונש של אזריה בפני אמירה ציבורית שכן הציבור בכללותו מסתכל בחיליון עיניים על ההחלטה, ויכול להיות שבמקרה החריג הזה גם תתקבל החלטה חריגה. באופן כללי ההחלטות של הוועדה הן קיצור של שליש באמת, למרות שהסמכות שלה היא עד כדי חצי. ובמקרה הזה יהיה מעניין לראות מה יהיו הטיעונים בפניה ומה היא תחליט. כן, נקודה מעניינת. עורך הדין אלפרין, אתה הצגת בזמנו את אלוף משנה ישראל שומר, אותו מח"ט שתועד יורה למוות במיידי אבנים פלסטיני. המקרה הזה שימש לא פעם כטיעון מצד מצדדיו של אלאור אזריה. אתה בכל זאת מצליח להסביר לעצמך איך במקרה הזה זה הסתיים ללא העמדה לדין, ובמקרה של אלאור אנחנו רואים את מיצוי כל ההליכים המשפטיים עם החייל? תראה, אני מעדיף, ואתה תרשה לי, לא להיכנס לתוך הפרטים של האירוע השני. אני חושב שההחלטה שהתקבלה שם היא נכונה. כמו שציינת, אני כמובן גם הצגתי את הקצין. כן. המקרה הוא לא דומה, הוא באמת לא דומה. ובמקרה של אזריה, אם נדבר עליו, אני חושב שככל שהחייל הלך והתבצר בעמדה שלו, שהמעשה שלו הוא כולו תקין מאלף עד תף, ולא הסביר אולי את השיקולים שבאמת נעשו תוך שנייה וחצי, אבל הם היו לא פשוטים, בזירה לא פשוטה, לקבל החלטה כשצועקים עליך מימין ומשמאל, ואתה בעצם מי שצריך לקבל החלטה כי אין לך הכוונה בשטח. זה לא מה שנעשה על ידי החייל, הוא תיאר את הדברים כאילו הם נעשו בשיקול דעת מוחלט, כמעט שלב, במובן הזה שהוא זיהה סכנה לאוכלוסייה ופתר אותה בדרך של ירי. אם הוא היה מתאר את הקונפליקט שהוא היה בו ואת זה שהשיקולים שלו היו יותר מורכבים, יכול להיות
האמפתיה כלפיו גם מצד המערכת הייתה הרבה יותר גדולה. Okay. זה כמובן חוכמה שבדיעבד, אבל אני חושב שיכול בהחלט להיות שזה המצב. אוקיי, okay. אלוף משנה במילואים אשר אלפרין, תודה רבה לך על השיחה הזאת. לילה טוב. תודה, להתראות.